אנחנו יושבים על חיר בית עטור, חורבה שנזכרה כמה פעמים. אני אזכיר את הסקר האחרון שאני ארחב יותר כמובן, סקר הר המנשה של אדם זרטל. אדם זרטל מוצא כאן חרסים, מתעד את החורבה, ראשיתה בתקופת הברזל, זאת אומרת בתקופת בית ראשון, ממנה יש בערך כ-5 עד 10 חרסים, וכל השאר ביזנטי והלאה. כבר בעת העתיקה סקרו כאן את התקופה רובינסון, ויקטור גרן, הנוסע הצרפתי, קונטר ככה כמה 100-150 שנה. אז אנחנו מדברים על 1870, מגיע לכאן ויקטור גרן, ובספר שלו הוא כותב מתאר ככה: חיר בית עטור, בשעה 10:45 דקות ירדנו מורד ספור קיצר, הוא אומר, הגענו לחיר בית עטור, רבות רבות מכסות את המדרון המזרחי של גבעת ראשית ועורכת. אגב, התרובה פה היא חורבה גדולה, היא חורבה שמסתלקת על כל המורדות 20 דונם. 20 דונם זה המון, זו חורבה בהחלט גדולה. וככה הוא מתאר את החורבה. קודם כל, חלק מהחורבה הוא סתירת הסתירת אבות של חלמיות ענק, חלק ממקל בדרך, שבינותיהן עלו לנוע בזהירות בגלל חורות מים עתיקים שקצובים בסלע. על חלק מהם עדיין סוגר את אבן הסולה הגדולה שהנקב המחורר במרכזה להרים את האבן. פה יש לנו שאתם רואים המכסה שלו בטון, אבל הבטון הוא מחודש, הוא מכסה פתח של בור מים עתיק יותר. כשפותחים רואים את הבור שנחצב לתוך הסלע והוא אכן עתיק יותר. הוא אומר, מתקבל הרושם כי לרוב הבתים היו בורות מים פרטיים, כיוצא מזה לכל אחד מהם מרתף חצוב בסלע שהיו יורדים לתוכו על מדרגות אחדות. כאשר חדרתי לתוך 15 מן המחמוריות האלו שנחצבו בוודאי בזמן קדום יותר, ראיתי שכמה מהם עדיין משמשות כדירים ואחרות כמפירות לחציר ולגרעינים של הפלחים מתמון. כי האזור הזה היה אזור עד היום שטח גידול של הכפר תמון. אז ככה זה היה נראה. הוא מספר שחלק רוב המבנים התמוטטו, היו לגלי אבנים ומתגוררים בהם בימות הקציר. תכף נגיע להמשך, מה קורה פה עם הכפר, אבל מה שמעניין זה הצעת הזיהוי של גרן. גרן, אגב רובינסון גם כן יחד איתו, מזהים כאן בחיר בית עטור את העיר תפוח, תפוח שמהווה גבול נחלה בין מנשה לאפרים. והוא מסביר את זה שמכמה סיבות. אחד, הכפר תמון לדעתו משמר את התנועה של תפוח, כאילו אותה תנועה לשונית, שמות על פי דמיון צלילים, כמה שיותר קרוב יותר טוב, אבל גם תנועה את הפרשנות שזה תפוח. הוא גם מבין בספר שלו את הגבול, את התיאור של הגבול, ויהי גבול מן השם אשר המחמתת אשר על פני השם, והלך הגבול בין הימין אל יושבי עין תפוח. מנשה הייתה ארץ תפוח, ותפוח גבול מנשה לבני אפרים. אגב, העיר הזאת מוכרת גם באונומסטיקון בשם באמת תפוח, ואוריניבוס שמביא את התרגום כותב שם בשם, מתרגמים את זה לשם תפוטו, ולכן הוא אומר תפוטו, תמון, תפוח. יכול להיות שיש איזה הקשר לשוני. הוא אגב מציין שיש להבדיל את העיר הזאת בין העיר בית תפוח שנמצאת ביהודה וכו'. הצעת הזיהוי הזאת כמובן יצאה על פי איזשהו, נקרא לזה, הנפצה או איזשהו קישור לשוני, אבל ככה הוא סבר כמובן שהצעת הזיהוי הזאת נתקעה בהתנדויות ואותו דקים של הכמובן הזה מיד בגלל ההקשר הגיאוגרפי. מדובר על גבול שיורד, תפוח נמצאת באיזשהו מקום שבין היוצא גבול אחד לגבול לגבול שנקרא שפילת החוף, ו... תל אביב
זרד, שהיום לידה ישוב תפוח המתחדש, וכולו וכולו, והמחמטה, העמק שהולך מכיוון שכם, נכנס בין הרכסים של איתמר והכביר, ואנחנו אולי נראה את זה בתצפית מלמעלה. זה באשר לחורבה. בחורבה הזאת התקוררו לאורך כל התקופות, בעיקר בתקופת קציר, כאשר צריך לאבד את השדות, כמובן בדואים נוודים נודדים שבאו לאבד את הקרקעות, גם בדואים שנדדו וגם מה שנקרא מזרע, יישוב עונתי, חקלאי שיוצא מהעיר שלו, מהתמון למשל, ומגיע לכאן כאן פשוט לקצר את הדרך שלו בין השדה שצריך, הוא צריך להיות בשדה כל היום, ולכן הוא יוכלן למעשה באזור של הקרקעות שלו. הבדואים שבתקופת העונות הנתונים שלהם היו מגיעים גם כן לכאן ולנים או דרים בחלק מהחורבות. הבדואים בזמן האחרון עוברים תהפוכה מהירה של ביות. גם הנודדים במרכאות שלהם, אז הם נודדים פשוט בבית קבע שנמצא חצי שנה במקום מסוים לבית קבע שנמצא חצי שנה במקום אחר. אין כל כך כבר את האוהלים. גם במקרה הכי גרוע, האוהלים הפכו למבני פח של האיחוד האירופי, שעליהם שמים ברזנט כדי שמרחוק ייראה אוהל, מבפנים כמו מדובר בבית לכל דבר. כאן, היישוב הזה התמסד, נולדו לו כמובן, זאת אומרת, הגיעו לכאן תושבים נוספים, חלק תושבים שמגדלים פה כבר כמה דורות, ובמסגרת היישוב, מה שנקרא, של הרשות הפלסטינית, של מקומות כאלה, כפרים כאלה, בונים בספר מסודר, ציבור מסודר, השקעות בקידוחי מים, כמובן מסתד. הנה, גם יש לך שם של קולטי שמש. זה גם מימון של האיחוד האירופי? מימון של האיחוד האירופי. האיחוד האירופי, מה שמעניין, זה אם כל המצוקה לכאורה שקיימת בחלק מדינות האיחוד, יוון, שאוטוטו יוצאת, בלגן בינה לבין האיחוד האירופי, בעיקר גרמניה, קשיים גם בספרד, באיטליה, אז שם מוצאים הרבה קושי לשחרר כסף. כאן, המימון של האיחוד האירופי והרשות הפלסטינית הוא אדיר. אני מעניין באמת אם בכלל התושבים האירופאים יודעים כמה האיחוד שלהם משקיע כאן באזור הזה. הוא לא כל כולו השקעה פוליטית למהדרין. מגיע, ממשלת ברזיל, שמועד הטבע. כן, יש בעבר לתרומה של האיחוד האירופי שמופיע עם ממשלת מסודר של האיחוד האירופי, יש מדינות שתורמות באופן ישיר גם מאירופה וגם ממדינות אמריקה. ועוד ארגון רבותיי, ארגון אמריקאי USAID, שגם הוא מממן פה בצורה מטורפת כל מיני פרויקטים ברשות הפלסטינית, עם יכול מים, שיקור, חינוך, ועוד ועוד ועוד. מה לשבטים USAID כאלה? מה? מה לשבטים רואים כל מיני? כל מיני שבטים של תרומות וכאלה ואחרות. אנחנו מכאן נמשיך הלאה, פחות יותר בקצב הזה, כדי יפה, 8:20, אנחנו רוצים באמת להתחיל לתושב ומתחיל להרגיש את החוף. אנחנו נלך למרגעי מרגיש, לצידו כמובן, עד שנגיע לוואדי שעולה כיוון דרומה לכיוון הרכס. כאן המקום, עוד הפעם להדגיש, רבותיי, באנו לטיול ליהנות. מי שמרגיש שזה קשה לו, והולך להיות הרבה יותר קשה, אני אומר את זה, אתם יודעים, העלייה הבאה היא עלייה באמת ארוכה ותלולה. מי שחושב שרגליו לא יוכלו לשאת אותו, יש לו פה, הוא יכול לטייל לבד כאן בכל השטח הפתוח הזה, כי זה עדיין קרוב בכביש למטאות, יש פה הרבה מה לראות. כשנגיע לעלייה להר, בטח על ההר, אי אפשר לפרוש באמצע, זה לעשות את כל המסלול. הירידה היא קשה לא פחות, יש פה ירידה, ירידה היא תלולה מאוד, זה מפעיל שרירים אחרים. אז מי שיודע, מכיר את עצמו מעולה. מי שלא רגיל לטיולים כאלה ולא יוצא לטיולים כאלה, אז זה המקום לעשות חשיבה מחודשת.